היום בנינו קהילה, קהילת חשבי השכר בישראל, קהילה שתעלה על נס את מקצוע חשבות השכר, קהילה שתפעל לכך שחשב השכר יחשב כמקצוע יוקרתי. מדובר במקצוע מאוד חשוב, הוא נוגע ומשפיע על כל כך הרבה אנשים במדינת ישראל. החלום שלי הוא שנהיה גאים לספר שאנחנו חשבי שכר, שחשב שכר יחשב סמל סטטוס, כמו רואה חשבון, כמו יועץ מס. אנחנו לא פועלים בשום צורה ואופן נגד לשכת רואי החשבון. אנחנו פועלים בעד חשבי השכר בישראל. אני יודע שבשלה העת לרתום את כל הידע והכישורים שלי לטובת קהילת חשבי השכר במדינת ישראל. זו העת לעשות מעשה ולהירשם כבר עכשיו כחברים בלשכת חשבי השכר. חברי הלשכה שלנו יוכלו לבחור ולהיבחר לוועדות השונות של הלשכה, לפעול ולהשפיע יחד על הפעילות שלנו. בעוד כשבועיים נתכנס כולנו, כל חברי הלשכה החדשים, לבחור את הוועדות, את דירקטוריון הלשכה, את חברי הוועדות. אני מזמין אתכם להירשם ללשכה ולהגיש מעמדות לתפקידים השונים. רעי, ידידיי, ידידותיי, זהו רגע היסטורי. קמה לשכת חשבי השכר בישראל. אני מתכבד להצטרף כבר עכשיו וחותם על הטופס כחבר הראשון של הלשכה. תודה רבה לכם.